הברית ההיסטורית בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל היא ברית מורכבת. בפרשת בחוקותיי יש איזה מין חוזה בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. אם בחוקותיי תלכו, יהיה טוב. אם בחוקותיי לא תלכו, יהיה פחות טוב, יהיה גרוע. ויש כאן תיאורים גם של שלוותה של ארץ ישראל, שלוותו של עם ישראל, וגם של המצב של הידרדרות, אפשרות של הידרדרות, אפשרות של גלות, אפשרות של ירידה לשפל המדרגה. אבל בסוף יש לנו הבטחה, שגם אחרי שנעבור את כל הזוועות, כל הקשיים של הגלות, בסופו של דבר אנחנו חוזרים אל ארץ ישראל. אבל אז נשאלת השאלה, במה זה תלוי? במה תלויה הגאולה? מצאנו בתלמוד מחלוקת בין שניים מגדולי תלמידיו של רבן יוחנן בן זכאי. אלוהם רבי אליעזר ורבי יהושע. רבי אליעזר אומר, אם ישראל עושים תשובה, נגאלים. לא עושים תשובה, לא נגאלים. כלומר, לפי רבי אליעזר, הדרישה היא שעם ישראל יחזור בתשובה כדי להיגאל. רבי יהושע אומר, בין כך ובין כך נגאלים. כלומר, הקדוש ברוך הוא לא יעכב את ההיסטוריה שלו בגלל הבחירה האנושית. גם אם בני אדם יבחרו בדרך לא טובה, ריבונו של עולם מקיים את הבטחתו ומשיב אותנו לארץ ישראל. עולה שאלה, האם בנושא כל כך חשוב אין לתורה הכתובה לפנינו מה לומר? הנה, נאמר כך, והתוודו את חטאתם ואת אבון, והתוודו את אבונם ואת אבון אבותם במעלם אשר מעלו בי, אף אני הלך עמם בקרי, והבאתי אותם בארץ אויביהם. או אז ייכנע לבבם הערל, ואז ירצו את אבונם, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם, אזכור והארץ אזכור. איך להבין את הפסוק הזה? אפשר לומר, ייכנע לבבם הערל וירצו את אבונם, כלומר יעשו תשובה, ואז אחזיר אותם אל הארץ. זה כדעת רבי אליעזר. אבל אם נשים לב, התורה השתמשה פה במילה קטנה שקשה לתרגם אותם, למתרגם אותה. זאת המילה או. אני שוב חוזר. או אז ייכנע לבבה מערל. רש"י, גדול פרשננו, מפרש את המילה או בשני פירושים. או פירושו אם, כלומר אם ייכנע לבבה מערל, אז אני אזכור את הארץ ואני אחזיר אותה. זה כדעת רבי אליעזר. פירוש שני אומר רש"י, אולי, או פירושו גם אולי, אולי ייכנע לבבם. בכל מקרה, וזכרתי את בריתי יעקב. ואז זה כדעת רבי יהושע. אנחנו רואים שהתורה השתמשה במילה דו משמעית. כנראה שהקדוש ברוך הוא סידר בתורתו, שהטקסט יזמין את המחלוקת בין רבי אליעזר לרבי יהושע. יש צורך בעמדה המוסרית של רבי אליעזר, שאומר, לא ייתכן להיגאל בלי תשובה, ויש הכרח באפשרות לחשוב כרבי יהושע, שאומר שלא ייתכן שהמהלך ההיסטורי יתעכב בגלל הבחירה האנושית. כך ששתי הדעות, שתי האפשרויות, כתובות לפנינו בתורה.